שקורה עכשיו. באזור חברון נהרג ישראלי בן 50 מדריסת רכב פלסטיני לאחר שיצא מרכבו בעקבות יידוי אבנים. הנהג הדורס הסגיר עצמו למשטרה הפלסטינית וטוען שמדובר בתאונה. מאזור האירוע כתבנו ענבל תמיר. הגבר בשנות ה-50 לחייו נדרס על ידי מסעית שנמלטה מהמקום. צוותי מגן דוד אדום שהגיעו לשטח ביצעו בו פעולות החייאה, אך אלה לא צלחו. מותו של הגבר נקבע בזירה. חקירת האירוע עולה כי הוא יצא מרכבו לאחר שיידו לעברו אבנים ואז נדרס. הנהג הפוגע הסגיר עצמו למשטרה הפלסטינית בעיר דהריה הסמוכה. כעת הוא טוען שמדובר בתאונה, אך לא התכוון לפגוע באיש. חקירת האלימות בבאר שבע, המשטרה תחקור בין 4 ל-6 חשודים, בהם קצין שב"ס וסוהר. כתבתנו הדס שטייף מדווחת שהחוקרים ממתינים לתוצאות נתיחת הגופה, שתקבע האם הפטום זרהום נהרג מהירי או מהחבטות מצד ההמון. בתוך כך בית המשפט דורש מהמשטרה לאתר את הגבר שתקף ערבייה בתל אביב כחשד שהיא מחבלת. כתבתנו תיאו וייס. במסגרת דיון בהארכת המעצר של הצעירה, הורה השופט שמאי בקר למשטרה למצוא את אותו גיבור ישראל שבועט בראשה של אישה שוכבת על הרצפה בלי שהיא מהווה כל סכנה, דברי השופט. הוא קרא למשטרה לחקור את האיש בחשד לעבירות תקיפה, על אף שנציגת המשטרה בדיון אמרה כי תתקשה לאתר את התוקף. שר הפנים לשעבר גדעון סער במתקפה על המנהיגות הנוכחית בישראל, שלדבריו מגלגלת אחריות.